פעם אחת הגמד המומצא גאו אסף את כל הממצאים לעיר הארוסה שבה הוא חי. גאו אסף את כל הממצאים בשביל שהם יתקנו את העיר. שלום, קוראים לי קיר. בסדר, חכה רגע. אני יודעת לדבר עם חיות בעזרת מכשיר שבניתי אותו. פרזם סטרנם יחד יו, עם אוי סורוק סמויו. שלום, קוראים לי מיקה, ואני ממש אהבתי להמציא. יום אחד המצאתי רובוט שיצא משליטה. טוב שהמטוס בא ולקח אותי. היי, אני בוזי. היי, ואני רוזי. וביחד אנחנו האחים בליזם. והיום אנחנו הולכים לעשות ניסוי שצור הקרב ושיחסן את כל האנשים ויהפוך אותם לאנשים טובים. בשביל הניסוי נצטרך. היי, אתה יכול להביא לי גם אף של חד קרן? מה אמרת? מי זה שקוליות? בסדר. הממציאים התכנסו בשביל לבנות המצאה שתתקן את העיר. צריך לבנות בכלל מכונה שתפליץ על כל העיר. זה לא נכון. אולי נעשה צוללת? לא נכון, חייבים לעשות משהו אחר. פשוט קטסטרופה! אני לא מבין, אין לכם שום דבר שאתם מבינים במדע. צריך לבנות מכונה, תרים את הבתים על הראש. לא! לא! שלום חברים, זה לא מה שצריך לקרות, צריך לבנות רובוט. כן, רובוט! בסדר. אולי באמת לשקול את הרעיון של הרובוט. מתוקנת. ואחרי זה המציעים נשארו לגור בעיר היפה והמקסימה שלהם ביחד.